בתשס"ה, רבבות חיילים ואזרחים חצו את הגבול מרצועת עזה לישראל. עת הוצאה לפועל תוכנית ההתנתקות. בזאת ויתרה ישראל על שליטתה ברצועה והסירה אחריותה על הנעשה בתחומה. נכון, בערך. הרשות עדיין קונה מישראל דלקים וחשמל הדרושים לתושבי עזה. הצבא שולט במעברים היבשתיים לישראל, במרחב האווירי והימי. הוא מפקח על כל שינוי במרשם האוכלוסין. מי שלא רשום במערכת הביטחון ייתקל בבעיה ביום שיבקש לצאת מהרצועה, גם דרך מצרים. אמנם, הגבלות אלו נועדו למנוע הכנסת אמצעי סבוטאז' ושאר מרעין בישין לשטחי הרצועה, ועל ידי כך לשים קץ לירי הרקטות. נכון, איומים ביטחוניים צריך לחסום, אבל ההגבלות גורפות וחוסמות בעיקר סחורות תמימות ואנשים שאין כנגדם כל חשד ביטחוני. אין ספק כי נגרם נזק כבד לחברה ולכלכלה של שכנינו הפלסטינים בני עזה, ועל כך יש לומר, חבל. אולם מטרתנו היא לפגוע בשלטון החמאס בלבד, בכדי להחלישו. נכון, אבל ההגבלות פוגעות בחברה האזרחית ובמגזר הפרטי, ולא ממש מזיזות לשלטון. אכן, לאחרונה הוסרו חלק מההגבלות. וכעת יש להמשיך ולהסיר את ההגבלות שנותרו על תנועת אנשים, הכנסת חומרי בנייה. ויצאו! נכון, פגיעה בחופש התנועה של תושבי עזה היא לא צורך ביטחוני, היא אמצעי לחץ לא לגיטימי. וגם לא יעיל! אני יכולה לסיים? לא, הרשי לי. תכלס, זה מעניש אוכלוסייה שלמה על מעשים שלא ביצעה ועל מציאות שמעבר לשליטתה. סחטן. יש משהו בדברים שלך? את באה לקפה?